אני באה אליך. אני באה. שכבתי במיטה, לא הצלחתי לקום אפילו, והבן שלי הגיע, והוא פשוט התפרץ לחדר והתחיל לצורח שאני אקום עכשיו. אמא, תקומי עכשיו מהמיטה. תקומי עכשיו, את צריכה לספר לי סיפור. ואני פשוט התחלתי לפקוד במיטה ואמרתי, אני לא יכולה. אני באמת לא יכולה. התפקיד שלך זה לשלוט בלוח בעד. בלוח בדבורה? ישבתי כזה במיטה, קראתי לו, אמרתי לו, בוא תשכב לידי. אמרתי לו, בוא, אתה תספר לי מה קורה בדף. זו הייתה חוויה בשבילי מטלטלת מאוד. כי הבנתי שכאילו, שמה שהיה לא יחזור. ואמרתי, כאילו, כמה שאת רוצה להיות אופטימית, גם באותו רגע את אומרת, אם זה ייגמר מחר, אז אני אספר את הסיפור האחרון, אני אצליח לספר את זה. שנה וחודש. שנה וחודש אחורה. מאיפה את רוצה שנתחיל? המסע של מיטל מתחיל בבדיקת שד שגרתית. גיל 42, שני ילדים קטנים, פתאום סרטן. היא נאלצת להתמודד עם טיפולים כימותרפיים, ניתוחים והקרנות, רק אל תגידו לה שהיא השראה. וואי, השראה. את השראה. באמת, האמירה השנועה בטבל. השנועה בטבל, השראה למה? למה? ציירתי ציור? עשיתי איזושהי יצירת אומנות, פיסלתי משהו, יוצאתי משהו מליבי, מהקרביים שלי, שמישהי יכולה להסתכל על זה ולהגיד, את השראה? מה עשיתי שהיה השראה? נלחמתי עם עוד מאות נשים שעוברות בדיוק את אותו דבר, את אותו פרוטוקול, יצאנו מזה בשן ועין, פצועות, חבולות, מדממות. מה, איזה השראה? אני בגיל 30, כל החברות שלי או נשואות, או מתחתנות, או מביאות ילדים, או מתחילות עבודות חדשות, כאילו הכל קורה, הכל קורה. ואני הרגשתי שאני פשוט תקועה, והיה בא לי להגיד לכולם, רגע, תעצרו, תחכו לי, כאילו, רק תחכו לי שנייה, אני כבר באה. חנה הייתה רק בת 30, כשגילו לה גוש בשד, רווקה, תל אביבית, הכי רחוק שאפשר לדמיין מבתי חולים, מחלקה אונקולוגית וסרטן. ואז פוגשת אותי מישהי שמכירה אותי, ואומרת לי, היי, שמעתי שניצחת, וכזה, והיא כולה שמחה בשבילי, ואני כאילו, מה ניצחתי? אני שבורה, יש לי עוד הקרנות גם, ולא הבנתי כל כך מה זה לנצח הזה. ובאיזשהו שלב התחלתי להרגיש שכאילו אנשים אומרים את זה קצת בשביל להרחיק את זה מעצמם. כי כזה, את חזקה, כל הכבוד, אנחנו מעודדים אותך, אבל את ספרי לנו שקשה לך. סרטן זה מתנה, בסדר? אנשים כבר יודעים שאסור להגיד את זה לידי. כי מי רוצה מתנה כזאת? גם דליה עברה טיפולים בשיא הקריירה כשהיא אימא לשלושה ילדים. בתום השנה הקשה בחייה, הגיע הטלפון שמבשר את נקייה מסרטן. זהו, את אחרי. צריכה להיות מאושרת. צריכה להיות שמחה. ומה שחוויתי היה בדיוק הפוך. אנשים שפגשנו סיימו עם הסרטן, הגידול המפחיד נעלם, יש אפילו תעודת החלמה, אבל בדיוק אז, במקום לשמוח, הגיעה ההתמוטטות. הרגשתי דווקא שאיבדתי את הטעם לחיים. כאילו פתאום הבנתי שאני איזה מין בורג קטן ביקום שלם, וזה יכול להיגמר מחר בבוקר. אז מה הטעם? זה מפחיד. מזל טוב, את בריאה. תחזרי אליי עוד חצי שנה עם MRI וכזה, וזהו. כל תודה לאל, ברוך השם, את בריאה הכי חשוב. וזהו. אני כאילו לא הבנתי, אמרתי לה, אני מרגישה מתה. זה קצת כאילו אני רוצה שעדיין יחזיקו אותי. כי בתקופת הטיפולים את מוחזקת מכל כיוון, את עושה בדיקות דם כל הזמן, בודקים אותך, הרופאים איתך, מדברים איתך, ופתאום אין כלום. היה לי סרטן השד, בלב קצת, לפעמים אני חושבת שחסרה לי פעימה כזה. נראה מהלך הזעם שלך, ונעשה בדיקת אקג. אני חושבת שאני עדיין כאילו רוצה פשוט ללכת לרופאים, כדי שיסתכלו עליי ויגידו לי, את בסדר. בכימו, את קרחת, בלי גבות, בלי ריסים, את נראית גרוע. כל מקום שאת הולכת, זה הכרטיס ביקור שלך. מילה את לא צריכה להוציא מהפה, כי זה את. והיום, היום אני נראית טוב, אז הגבות חזרו, והכל חזר, אז הכל מתחיל. אז מה הסביבה רואה? אותי, נכון? כי אני שוב אני. אבל בפנים אני לא אני. אני לא אותו בן אדם. החרדות זה תאום, כאילו, זה תאום היסטרי. זה משהו שאת אומרת, אני כל הזמן אסתכל עליהם ואני אגיד, זה הלילה האחרון שלנו. אני כל הזמן אגיד, אוקיי, הוא בגן חובה. רק לזה אני אלווה אותו. אני אצליח להגיע לכיתה א', אני אצליח להגיע
לחטיבה, לתיכון, לוואטאבר. זה כל הזמן ילווה אותי. אז כלום לא נראה אותו דבר. ביחסים שלך עם המשפחה היא לא אותו דבר, הזוגיות היא לא אותו דבר, משהו השתנה. היחסים הם לא זוגיים, הם מטפל מטופל. מישהו טיפל בי בתקופה הזאת. אז איך עוזרים לאותו דבר? זה שידוך, וכששאלתי את השטחנית, אם יש לה שיער, איזה שיער יש לה, אמרה לי קצר, אמרתי לה, אני לא מעוניינת. והנה, עשור אחר כך. נגס לנו... נגס לך בטוסיק. לגמרי. עמודה. כן, ממש ככה. כן, אבל את מקבלת אותי גם עם ה... גם עם הטלטלים. טלטלים. מקבלת אותך בכל דרך. לא, זה... קשה. את יכולה להגיד שזה קשה. לא רוצה להגיד שזה קשה. החיים... זה קשה. לא, מה אנחנו... בסוף בסוף הסכמנו לזה מסיבה מסוימת, וזה בסדר כאילו להגיד, קשה, מה? כאילו, לא קשה להיות חולה, קשה לטפל, כאילו, אני מדברת עלייך. לא, אני קשה. עכשיו זה השלב הקשה. דף כזה? כן. כי עכשיו אין לנו בעצם פעילות. אין משימות שצריך לעשות, אין טיפולים שצריך ללכת אליהם. המשפחה והחברים וכל המעטפת הנהדרת שהייתה סביבנו, לאט לאט התפוגגה. גם אני נעלמתי למיטל, כי חזרתי לעבוד. בפול טיים. ונראה לי שעכשיו זו ההתמודדות האמיתית בעצם, כשכולם נעלמו. 3, 2, 1! זה באמת החודש מודעות הראשון שלי, אחרי שכאילו חליתי אני גם בסרטן. יש איזו אידיאליזציה כזאת שעושים כאילו על חולי סרטן ומחלימי סרטן. נשים יפות, מאופרות, מחייכות, רצות, הולכות על מסלולים. זה מהמם, ושיחקיקו את החיים, אבל זה לא המצב. זה עוד הרבה דברים. ואני מרגישה שאין הרבה מקום לדבר על זה. כל הקבוצות האלה וכל הדברים האלה של נשים שהחלימו ועושות, עבודות, מדהים שזה עובד להם. וככה הפיד שלי נראה בפייסבוק. הכל ורוד, וזה בסדר. לי, אותי זה מפעיל, לי זה לא נעים. אני, זה עושה לי טריגר, זה מזכיר לי את כל השנה הזאת. זה מעיף לי בפלש כאילו שגם אף אחד לא רואה אותי עכשיו. שעכשיו אני באמת לבד עם זה. וכאילו, מה? בואו תתייחסו שנייה רגע לרגע שאחרי. כן, תשבו לכם בכיף. בואו, תשבו על ה... תפסו מקום על המחצלת. אני חושבת שמה שמשותף לכולנו, לכל מי שיושבת כאן, שזה שאיפה יומיומית להתמודד עם החרדה, עם הפחד. יצאנו איתן לים לסדנת גלישת אקסטרים. בנגלים הם ינסו להתמודד עם איתני הטבע. ואולי חשוב מזה, ילמדו על הכוחות שיש להן מול האתגרים ביום שאחרי הסרטן. אנחנו עושים סבב, וכל אחת מספרת איפה זה פוגש אותה, הפחד הזה, והחוסר הלימה בין מה שמשדרים בשבוע החגיגות, אפשר להגיד, של סרטן השד. תודה לאל שהוא עבר. תודה לאל שהוא עבר. זה משפט שבעיניי מסכם את הכל. חודש המודעות הוא מקומם, כי הסיפורי ניצחון הם אלו שמגיעים לקדמת הבמה, ולא הסיפורים של יום-יום, של איך את קמה בבוקר, ואם את עצובה בבוקר, אם אני עצובה בבוקר או מבואסת בבוקר, שיש לי יום בינוני, שלא מחכה לי איזה יום עם ריגושים שמצדיק את וואו, אני בחיים ועכשיו אני גם מרגישה בחיים. אני מרגישה כמו פצצה מתקתקת. אני הולכת לישון עם זה, אני קמה עם זה. אני מנסה לא לחשוב על זה, אבל זה שם. למרות שכבר ויתרתי על כמעט מרבית האיברים הנשיים שלי בשביל פשוט לחיות, אז כל שנה שאני הולכת ועושה MRI ומקבלת את התשובה תקין, אני אומרת, תודה, נתת לי עוד שנה. באיזשהו מקום נעים לי לשמוע את כל מה שידעתם פה, כי אני שמחה לשמוע שאני לא לבד, ודיברתם על החרדות ועל הלילות, וזה כאילו החיים שלי במשפט. אפ! לפרוס ידיים ולעוף. יש מישהי שבנקודת זמן הזאת, רגע אחד לפני שאנחנו נכנסות למים, יש איזה חשש שמציף אותה. ליפול מהגלשן ולא להצליח לצאת מהמים. אוקיי. שכל ישראל תראה אותך נופלת מהגלשן. שניצחת את הסרטן, אבל טבעת עכשיו במים. אני רוצה שתיכנסי למים עם משפט אחד, ותזכרי. מבחינתי המים סופגים הכל. זה המקום לשחרר את הכל. מטורף, מטורף.
הכנתי הכל כבר לפני 3 שבועות. הכל קובס, גואץ, מוכן, רק ארוך לטיסה הבאה. המדים נותרו תלויים על הקולב כל תקופת הטיפולים. תזכור את לחיים שמחכים לה. בשבוע הבא, מיטל תחזור לעבודה כמנהלת צוות דיילי אוויר באלעל, ותעלה על טיסה ראשונה לרומא. זה הבית שלי ב-18 שנה האחרונות. זה הבית שלי. לא הייתי פה שנה. לא האמנתי שאני אהיה פה. לא האמנתי שזה יחזור לזה. לא האמנתי שאני אחזור לעבוד. בוא נגיד להם שלום. שבוע שעבר קיבלתי הודעה מחברה, מעבודה, שרשמה לי שהיא ראתה שאני חוזרת לעבודה, והיא כל כך שמחה בשבילי שהכל מאחוריי. עכשיו, אני מאמינה לה לגמרי, היא באמת חושבת שהכל מאחוריי. התגעגעת למטוס, לריח של המטוס, לנוסעים, לצוות, זה הגעגוע שלי. בשבוע הבא. זה בוודאות לא השתנה. אין בעיה. יאללה. ממש עובר לידי. הכל. בתוך בית של כל אחד מאיתנו יש חדר, שהחדר הזה הוא חדר מוות. כולנו יודעים שהוא קיים, כי הוא קיים לכולנו, בריאים ולא בריאים. הוא קיים. החולי סרטן מגיעים ופותחים את הדלת. והדלת הזאת היא פתוחה, ואנחנו יודעים מה יש בפנים. הדלת הזאת היא אצלי בחיים, היא פתוחה לרווחה. והיא מפחידה אותי, היא מביאיתה אותי. ואני עוברת לידה, ולפעמים ברגעים חזקים, אז אני עושה כזה שלום, ואני אומרת לו, לא, עוד לא. אני עוד לא שם, כאילו זה לא הזמן שלי, אנחנו נתראה בהמשך. זה לא עכשיו, כי זה לא הזמן שלי. זה לא הזמן שלי ללכת מכאן. יש לי עוד הרבה דברים לעשות, וזה לא הזמן של הילדים שלי להיפרד מאמא שלהם. ניסיתי להסביר לאמא. אני לא בטוח שהיא באמת הבינה. למה אני מתמרמר? ליד הכלוב שלה? הוא אמר לי בשפה שרק אנחנו מבינים. כשהם מביטים בי, נמר זה מה שהם רואים. אבל בפנים אני מרגיש אחר. לפעמים אני צב, ולפעמים פנתר. לפעמים אני ג'ירפה.